מוקד חנוכה שלום, מדבר אמיר. שלום, הגעתי למוקד חנוכה? כן, שנאמר, מוקד חנוכה שלום, מדבר אמיר. מעולה, אני אפתח. אפתח, זה אותיות איתן. לא, זה השם שלי, אני אפתח. אה, סליחה. רציתי לדעת אם אני צריך להדליק נורות חנוכה בבסיס. שאלה מופלאה, שכוייך. מישהו אשכרה התקשר, חבר'ה, אפשר? שאת חוברת לי? הלו? אוקיי, אז אתה ספרדי או אשכנזי, יפתח? מה זה משנה? כולנו בני אדם. אוקיי, אשכנזי, הבנתי. גם אני, הכל טוב, כן? תראה, פשוט למנהג הספרדים, אחד מבני הבית מדליק עבור כולם. אז אם מישהו מדליק בבית, אתה פטור. פטור זה טוב. אבל למנהג אשכנזים, כל אחד ואחד מדליק בפני עצמו. ואז אתה כן צריך להדליק. אלא אם כן אתה נשוי, כמובן. ואז אשתך יכולה להוציא את חיי ידי חובה. ואם אני לא נשוי? אז תיתן לי שם מלא, פלוס שם של אמא, ונתפלל אליך. הלו? ניתק. מוקד חנוכה שלום, מדבר אמיר. אהלן אמיר, מדבר יקיר. רציתי לשאול אותך, אנחנו פה בשטחי כינוס. האם אנחנו צריכים להדליק נרות חנוכה למרות שאנחנו במעל זמני? קודם כל, שלום יקירי. תראה, שאלה מעולה. קודם כל, מי שלן תחת כיפת השמיים פטור מהדלקת נרות. אבל חיילים שנמצאים במקום שראוי למגורים, אפילו אם זה מגורים זמניים, אז צריכים להדליק בברכה. רק חשוב שתשימו לב של להקפיד להניח את הנר במקום שיהיה ברור שזה לא לצורך תאורה. אוקיי, ומה אם אנחנו נכנסים לתוך שטח עוין? אנחנו צריכים להדליק נרות חנוכה בתוך הבתים של האויב? תראה, בגדול, חיילים שעסוקים בלחימה פטורים מהדלקת נרות, כי הם עסוקים במצווה אחרת של הצלת ישראל. שכוח עצום, אגב. אבל אם זה מתאפשר וזה לא מהווה סכנה בכלל, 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 ויש לכם אישור מפורש של מפקד בדרגת סגן אלוף, אתם יכולים להדליק בבית שאתם נמצאים בו. וזה כמובן זה התשובה הבסיסית, כן? הבנת? כי אנחנו משרתים בבסיס. הלו? הלו? מוקד חנוכה שלום, מדבר אמיר. היי, מדברת מעיין. יש לנו הדלקה מרכזית בבסיס, ורציתי לדעת אם אני אמורה אחר כך להדליק חנוכיה גם בעצמי. שלום מעיין, את בתותחנים? כי זו שאלה פגז. אל תנתקי. בכל מקרה, אם את מגיעה מבית ספרדי, את יוצאת ידי חובה בהדלקה המרכזית. אפילו אם את בפעילות ולא נוכחת פיזית בשעת ההדלקה. אבל אם את נוהגת לפי המנהג האשכנזים, אפילו אם יש הדלקה מרכזית בבסיס, את צריכה להדליק בנפרד בעצמך. תודה רבה, אמיר. אמיר. הלו?